אני צמחוני, כתבה ריקי זקן. רני ואביב, שני חברים טובים, את החיות הם אוהבים. הם אומרים, פרה לא אוכלים, הפרה מייצרת חלב, חייבים לשמור עליה. כל יום מחכה באהבה לשעת החליבה. והם אומרים, תרנגולת לא אוכלים, התרנגולת מטילה ביצים, לשמור עליה מוכרחים. כל היום דוגרת, התרנגולת נהדרת. והם אומרים, דגים לא אוכלים, הדגים שומרים לנו על הים, עלינו לשמור אותם. שתקניים, צבעוניים, שוחים בין גלים. רני ואביב, שני חברים טובים, את החיות הם אוהבים. וכולנו גדלים לבחור מה לטעום ומה לשמור.